שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-28 בנובמבר 2008, יום שישי, שידור מיוחד ממסע אופניים, מסה קריטית, שנערך באשקלון כבר בפעם השלישית ברציפות. מסע אופניים זה הוא מיוחד במינו, ועל מטרתו ויהודו כבר נכתב רבות באתר. בשעה 2 בצהריים החלה להתמלא רחבת העירייה בעשרות רוכבים מכל הגילאים. לכולם מטרה משותפת, הגברת המודעות לרוכבי אופניים וזכותם לנסוע על הכביש, הקמת תשתיות ושבילים לרוכבי אופניים והגברת הבטיחות בדרכים. מסע אופניים זה, בניגוד לקודמו בחודש שעבר, עבר ללא הפרעות ועיכובים. נהגי הרכבים הפגינו סבלנות רבה ואף קיבלנו צפצופי תמיכה. במזג אוויר נפלא ורוח מרוממת, הקפנו את אשקלון כשאנו חולפים על דרכים וצמתים מרכזיים. תנועת הרכבים הייתה ערה, אך רוכבי האופניים השתלבו בתנועה ללא כל הפרעה. בטור עורפי ובדבוקה אחת נסענו בבטחה ובהרמוניה מושלמת עם התנועה. מסה קריטית באשקלון הוכחה כהצלחה ופעילות חברתית וספורטיבית מהמעלה הראשונה. אז מתי הפעם הבאה? הפעם הבאה זה ב-26 בדצמבר. אז תרשמו לפניכם, ה-26 בדצמבר, נסיעה הבאה, כולכם מוזמנים לקחת חלק בה. עד אז אני אשאיר אתכם עוד קצת קטעי נסיעה וקצת צפצופים ורעש ליד ביתו של ראש העיר הבא. סוף שבוע נעים לכולם. להתראות.